רוני עקרה לא ילדה, פתחי רינה וסהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה, מבני ועולה אמר אדוני. הרחיבי מקום אהולך, ויריעות משכנותייך, יתו אל תחסוכי, האריכי מטרייך, ותדותייך חזקי. כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרעך גויים יירש, וערים נשמות יושיבו. אל תראי כי לא תבושי, ואל תקלמי כי לא תחפירי, כי בושת עלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד. כי בוא עלייך עושייך, אדוני צבאות שמו, וגואלך קדוש ישראל, אלוהי כל הארץ יקרא. כי כאישה עזובה ועצובת רוח כרעך אדוני, ואשת נעורים כי תמאס אמר אלוהייך. ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך. בשצף קצף הסתרתי פני רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך אדוני. כי מנוח זאת לי, אשר נשבעתי, מעבור מנוח עוד על הארץ, כן נשבעתי, מקצוף עלייך ומגאור בך. כי ההרים ימושו, והגבעות תמותנה, והסדי מאיתך לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך אדוני. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.